חשבת פעם על האנשים שנהרגו? כן. אני לא ידעתי בדיוק מה הוא עשה, אבל ידעתי שנהרגו אנשים. העניין כאן שאני חושב בהיגיון, וזה לא כואב פחות לכל בן אדם, אבל אני הבנתי את ההיגיון. אתה עברת את השטיפת מוח שיש לך מדינה, כמו כל אחד שעובר שטיפת מוח, כמו האמריקאים, כמו הצרפתים, כמו הגרמנים. ובשביל הפטריוטיזם שלך, אתה חשבת שלעשות את הדבר הזה, זה יציל את המדינה שלך. בעצם אומר שגם היום הוא אוהב אותה. אני בטוח. איך אתה יודע? הוא דברת בטלפון לפעמים, כמה שהוא יודע לדבר, כמה שהוא יכול לדבר. שומע את הקול שלה. فوز صغير فوز ابن نمر انا هديل انا هديل بحكي معه كل يوم كيف انت حفيدك ابن نمر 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 يا ابنك تعال نمر نمر ابن فوز نمر مين فوز نمر انت فوزي صح؟ هيا تبنك تعال يا فوزي فوزي تعال نمر نمر انا اللي خربطك ايش انت قلتيله؟ بيسالني على فوزي هو حبيبك فوزي فوزي مش عارف فوزي نمر هياتو ابنك هياتو نمر إسا كمان شوي ترجع تصحى تتذكرني آه كمان شوي حبيب قلبي اشتقنا لك شو هالريحة الحلوة؟ عطروك؟ أكل منها من عطبي آه يلا أنا جبت لك واحدة جديدة آه هاي صارت تنتين هاي صاروا تنتين حالك يا أبو حبيب ابني أنت ابنك ابنك ابن هذا نمر مين أرواح؟ مين أرواح؟ هو سوفيل خزاك كيفين هو اللي يقول زبوله تمام هو شوتك ובוכה לפעמים לבד, הוא מסכן. אני רוצה שתאמין לי שאני אהבתי אותו איך שאני אוהב את הילדים שלי. הוא לא יוצא לי מהראש. יש את הוא? אני רואה כל החיים שלו היה בכלא. ממתי שהוא נולד, הוא היה בעקור, והוא הרגיש שהוא סגור, הוא לא יכול לצאת. הוא הכיר בחורה יהודייה, וכולם התנגדו לזה. זה סוג של כלא, זה כמו שאתה נעול, שהסביבה שלך לא רוצה. והוא יצא מזה. ואז 67 הוא מבין שהוא בכלא אחר. הוא עכשיו בכלא, ואומרים לו שאתה בכלא לכל החיים. הוא גם יוצא מהכלא, אבל מתי שהפיה לא הוציא אותו מהכלא, הכניס אותו לכלא אחר שהוא לא רצה להיות שם. עכשיו אתה כבר, יש לך מדבקה לכל החיים, ואתה תקוע עם החמולה הזאת, עם הקבוצה הזאת. אתה לא יכול לצאת לשום מדינה אחרת, אז יש לך, מה נשאר לך? איזה ילד או בת בעולם שאולי יכולים לעזור לך. וגם הם לא הצליחו. אז עברת מכלא לאיזה כלא? לכלא של גזה. שזה גם כלא.
זה בית סוהר גדול. והבית סוהר הגדול הזה, אתה עכשיו סגור בגוף שלך. שזה הכלא הכי גרוע. אך קיבל ברוני, נפה מעריקה, סנצו. אתה רוצה לקום? קר לך? לא שומע. מה? לא שומע. הלאה, תשתה. אתה אוהב אותו? היית רוצה לאהוב אותו. לא מכיר אותו מספיק. הפסקה. Thank you.